אין פדיחה יותר גדולה, אין עונש יותר גדול מזה שאתה עומד מול השקר, ואתה רואה ששיקרת את עצמך. אתה חושב שבאת עם כל שמות הקודש, ועם התורה ועם ההלכה, ואני צודק! ובסוף אתה רואה, וואלה, חרת אחד גדולה, כולך היית שקר. איזה פדיחה זו? חשבתם על זה פעם? אתה מכין, עושה, הכל, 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 בסוף, לא דובים ולא יער. כל מה שעשית לא שווה גרוש. זה לא 70 שנה אתה יכול לעמול בעולם הזה, וכולך היית שקר. כלום. אין יותר מפחיד מזה. אין דבר יותר מפחיד מזה. רבותיי, בעולם הבא לא צריך כלום. אני תמיד טוען, מה הייתה התוכחה? אני יוסף, עוד אבי חי. זה הייתה התוכחה, הוא לא אמר כלום. תבינו לבד. אמר רבך הכהן ברדלה, אוי לנו מיום הדין. אוי לנו מיום התוכחה. ומה יוסף שקטנם של שבטים היה? נבלו אחיו ולא יכלו לעמוד בתוכחתו, הקטן שבהם. שיבוא הקדוש ברוך הוא וידון כל אחד ואחד לפי מעשה, אבל אחד כמה וכמה. רבותיי, ואני הקטן עומד ואומר, מסתמה שזה בדיוק כל תוכחה. לא פחות ולא יותר. כמו שיוסף הוכיח, ככה השם יוכיח. אנשים חושבים שהקדוש ברוך הוא יש להם זמן בשבילה. למה הלכת תפילין? ולמה שמרת שבת? והם טהרת משפחה? מה עם הברכות? מה עם תפילת 18? מה עם... תגיד, מה אתה חושב פה שוק בצלל? לא, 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 לא. אני ישם! הדתיים תצדקו, יש אלוקים. אכלנו אותה. אם אני ישם, אז איפה התפילין ממילא? ואיפה השבת? ואיפה התארת משפחה? ואיפה עירת שמיים שלך? ואיפה, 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 ואיפה? זה אוטומטית, שאתה רואה את האמת מולך, אז ממילא. נכון, הכל אני הייתי חייב, ולא הייתי בסדר.